מתי יוצא? יאללה! Who this is? אומנם נראה כמו ג'ים קרי, אבל ג'ולי זה אני. מלך פרצופים ומקל ענקי, וגם הטריפוליטאי אני מביא לך בבי. אז אם אתה כבר שם תגרה לי את השמאלי. מדברים גילו כוכב לחץ חדש, קוראים לו רועי מימון ולראש הענק. הקול שלך נשמע כמו כלב שנחנק, זו לא חומת סין, זה הזין שלי ענק. ראש גדול על גוף קטן ונראה כמו פטיש, פרצוף של ג'וני בראבו עם לסת של כריש. מה אתה משחק אותה זיין מהאגדה? בסוף תגמור בקוויקי עם שוקי במיטה. כולה מדעת, תומלת לימון הסוריקטה. מה קורה תום? זה אני רועי. תגיד אחי, מישהו מארגן היום כדורגל אחי? שיינבר! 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 לה לה לה! סכנה! שיינבר! סכנה! שיינבר! מה נראה לך בכלל שאיתי אתה מתחיל? אני מימון יש לי ראש ואותך הוא ישפיל. חתיכת צעיר נחוץ, חושב אתה שנון שתגזור את החוגר. אני ברסמן אין לי בקנקון. אתה כל כך ענק ועדיין רק גדל, תגיד לי לעזאזל מה אתה בכלל אוכל. אבל את האמת אנחנו כבר יודעים, לא רואה בכדורגל שערים עצמיים. שיחקת כדורסל ולא ידעת מי, לא טרחת גם לשאול, השכלה תעשה על עצמי. אז היינו קצת בשוק, גם ווילי סימס עצר לשרוק, היה בטוח שלקחת קצת ירוק. הפטמות שלך עצומות, אני ישר מסתנבר, אז תעוף מהפנים חתיכת חרבונר. אקונומיקה, פומפה ומסיר שומנים, כלום לא יעזור שאתה בשירותים. אז יאללה בלמס, תזמי לפה אזרח, וואלה ג'ולי אתה נראה לי בצרה, יא מניה. אתה קראת לבלמס מימן? בצד, I'm coming! שיינבר, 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 מימון, אני מגיע, הלו, מימון, יא חתיכת מבולבל. מתחיל פה נגד גולים עוד אחד מקרקל. אולי תקרא לשוקי ותזמינו לכם חדר. לא ידעתי שבמציאות ביבוקס תוכן לשרדר עם פרצוף מצולם ושישה קודקודים, שההיטריפוליטאי נטייה לגברים. גיא לתלמד אותו משהו על בנות, אבל לא קרקליסט להיות עם מוות בפון. יש לך נשק אחד מפחיד, מריח כאילו אתה אוכל כדורי ציאני, ונכון אתה זיין ועל זה לא להתפקח, אבל אלוהים ישמור איך אתה חי עם הריח. אז תקשיבו טוב לנביא האחרון, מימון ושוקי עוד יצאו מהארון, וגיא ישמור על מוניטין של זיינים עם 13 בנות עם שערות ואשכים. כן, למה? תן לו גיא, תן לו, תגן עליי. קינג ג'ולי האח, למה כזה מצובח? כי חבר שלך ליטל ברנוס יוצא עם בחורות פח, צוחקים על קרקל אבל זיינתי הרמות. אז בוא נלמד אתכם איך שצריך להיראות. שצריך להיות נתיב ולא מלוכלך, וצריך להיות בריח ג' שיהיה מגולח, לא פתוח, לא תקן ושלא יהיה פוט. הבנת אחי, אז תפסיק לצאת עם דונפות. אך קטן תחוץ נראה כאילו אין בך כבר כוח, קוראים להם מימון שרדר, אתם פינקי והמוח. מה חשבתם? שאני אשב פה ואשתוק? זה ארוך כמו שרוך ויש לך ראש של אתרוס. אז תעמדו והקשב ותקשיבו חיילים, כשאני יורק לכם מילים חדות כמו סכינים. אחד נקה מנועים, השני תוכן תרגילים, וכשנהיה על המטוס אתם תהיו שוב על מדים. כן פאפ אחי, וואלה לתוך הפנים. שט, שמישהו יביא מגבון לנגב את הליריקס.